טוב, אז צהריים טובים לכל השורדים, כל מי שעוד הצליח ככה להישאר עד הסוף. אני מגיעה, כמו שאתם מבינים, ממקום קצת אחר. אני מגיעה מהתחום של חינוך, פחות של משפטים. תהיה לכם זווית קצת אחרת. אז דווקא בגלל שזו אוכלוסייה שככה אני פחות רגילה להרצות בפניה, ספרו לי רגע, כמה מכם יודעים מה זה סקסטינג? תרימו יד. סבבה. סקסטורשן? מעולה, פחות או יותר אותם אנשים. וזה בדרך כלל גם הצעירים, אבל זהו, אני בחלק הזקן של החבורה. אז כבר תודה שאני לא לבד. טוב, אז אני אתחיל דווקא ממקום רגע אחר, כי כן אתם יודעים מה זה סקסטינג וסקסטורשן, אני אדבר על זה, אבל ככה רגע לפני. יש לי שני ילדים, וכשהם היו קטנים, ההפרשים מבחינת לוח השנה, יש ביניהם בדיוק חצי שנה, וכל פעם לקראת יום הולדת הייתי הולכת, יש איזושהי חנות אצלנו של חד פעמי, והייתי הולכת לקנות את הצלחות שיתאימו למפיות, שיתאימו למדבקות, על הכוסות, כזה. ובאחת הפעמים נכנסתי לקנות לקראת יום ההולדת, ואני רואה שהמוכר בחנות נורא חביב אליי, אומר שלום כאילו אנחנו מכירים, ואני אומרת לעצמי, יואו, נשארתי רושם מלפני חצי שנה, מדהים. ואני באמת ככה לוקחת את הדברים, מגיעה לקופה, ויש לידו עוד איזה בן אדם מבוגר, והוא אומר לי, אני ראיתי אותך באינטרנט. ואני מסתכלת עליו, והוא אומר לי, ראיתי סרטון שלך באינטרנט. וכמו שהוא אומר לי, ראיתי סרטון שלך באינטרנט, קפאתי, נראה שהלבנתי עוד יותר מבדרך כלל, ולעומת זאת, הבן אדם מבוגר שעמד לידו, נראה פתאום מאוד חי ומתעניין. וכמו שהוא פורח, ככה אני דואכת, ואני אומרת לו, אין מצב. הוא אומר לי, כן, כן, ראיתי סרטון שלך. והוא זורח מאושר, ואני ככה כולי מתכווצת, ואני אומרת, מה? דרך החלון? מי צילם אותי? מה היה שם? מה עושים עם זה עכשיו? אינטרנט, איך עוצרים את זה? מה קורה? בעודי עסוקה בלחשוב עם עצמי, איך אני יוצאת מהסיפור המזעזע הזה, ומה קרה לי בעצם? הוא אומר לי, כן, כן, את מרצה משהו על אינטרנט, נכון? חיפשתי לילד שלי משהו בבית ספר, וראיתי הרצאה שלך. וכמו שהוא אומר את זה, אני ככה מסדירה את הנשימה, והבן אדם מבוגר לידו נראה מאוד, הרבה פחות מעוניין. לקחתי את החד פעמי וברחתי. כן. והוא סגר את החנות. ומה שאני רוצה שככה תזכרו מזה בעצם, זה הרגע הזה ש אני פתאום מגלה שיש משהו שהוא לא בשליטתי, שהוא באינטרנט, שרחוק מאיזושהי יכולת לעצור. הנה, גיליתי כבר בראש איך אני הופכת למשהו שהוא מאוד ויראלי ומאוד לא תכננתי שיקרה. רגע. הנה. אז סקסטינג בשביל אלו שהם פחות צעירים. תכתובות מיניות, זה יכול להיות טקסטואלי לחלוטין, מה הייתי רוצה שהצד השני יעשה לי, מה הייתי רוצה לעשות לצד השני, זה יכול להיות תמונות, סרטונים, עירום מלא, עירום מרומז, וזה יכול להיות באימוג'יז. מכירים את האימוג'יז? שוב, עוד צעירים יותר, אבל כן, כששולחים לנו רשימת קניות לא ברורה ויש בה חציל, אז החציל למשל זה הייצוג של איבר המין הגברי, לא בהכרח תקני בסופר חצילים. אז זה סקסטינג. בעיקרון, סקסטינג, כשאנחנו מדברים על מתבגרים, סקסטינג זה חלק מהתהליך, זה לא חייב להיות רע. כשאנחנו מדברים כמו יחסי מין, אם זה בהסכמה, אם זה באיזשהו גיל שאני מבינה מהי ההסכמה, אם זה לא נכפה על הצד השני, סקסטינג יכול להיות גם בסדר ונורמטיבי ולא להעיד על התנהגויות סיכון, גם כשאנחנו מדברים על מתבגרים. מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים ששוב, זה לאו דווקא מעיד על איזשהן התנהגויות סיכון. הרבה פעמים משתמשים בזה כדי לעורר את מערכת היחסים, כי אנחנו באינטרנט וזה חלק מהחיים שלנו, אז זה כבר חלק בלתי נפרד. כי משעמם לי, כי ניסיתי לגוון, כי זה מצחיק,
כי זה חלק מהגדרת זהות שלי, וכמו שבסלפי אני אבחר את הפילטר הנכון שאני אראה בו טוב, אז הרבה פעמים גם בסקסטינג אני יכולה לצלם עברי גוף ולהגיד, דווקא זה נראה די בסדר, ולחיות עם עצמי אולי טוב יותר לאותו רגע נתון. כאמור, מאוד מקובל, הרבה פחות מדובר במערכות חינוך וגם בבית, כשאנחנו מדברים על סקסטינג פה בישראל, מחקר שעשיתי עם דוקטור צמרת ריקון, זין עד י' ב', מגזר דתי וחילוני, אחד מכל ארבעה ילדים עשה סקסטינג, העיד על עצמו, כשהורדנו את החלק של הדתיים, אחד מכל שלושה. אוקיי? הרבה יותר ממה שאנחנו מדברים עליו. בסדר? ואני מגיעה מהתחום של חינוך, ולכן זה מאוד עקרוני לנו. אנחנו פחות מדברים בבית כהורים, מי מאיתנו ניהל שיחה של, אז אתה שומע, כשאתה עושה סקסטינג, אז תקפיד שלא יראו את הפנים, שלא יראו חלקים מהבית שיזהו, שהנכדים שלך לא יזהו אותך לפי הקעקוע, אוקיי? פחות. והנה הם נשארים עם זה שהם עושים את זה בעצם בלי הדרכה. והנה זה קפץ ל... קפצנו. הנה עברנו. אז מכאן אני עוברת לסקסטורשן, כי בעצם הבעיה שלי עם סקסטינג זה פחות הסקסטינג, אלא מה עושים עם זה אחר כך. וכשאני מדברת על נפגעות, נפגעים, אז הנה מגיע לנו הסקסטורשן. סקסטינג, חלק מהבעייתיות זה שיכול לקרות, א', שלחתי למישהו, מכירה או לא מכירה, ואנחנו, אני לא נכנס לנתונים, אבל יש לנו גם הרבה שאני לא מכירה שאני שולחת להם, כחלק מהריגוש וההתנסות בגיל ההתבגרות. ואופציה אחת שיכולה להיות, זה שבאמת הצד השני עכשיו מתחיל לשחות אותי, אוקיי? ולהגיד לי, שלחת, יופי, עכשיו אני רוצה עוד תמונות, עכשיו אני רוצה לקיים יחסי מין, עכשיו אני רוצה כסף, הכל כדי שאני לא אפיץ את זה. אוקיי? אופציה נוספת שהיא ככה בעייתית זה פורנו נקמה, ואנחנו לא ניגע בזה בכלל. אז מה אנחנו יודעים על סקסטורשן? אנחנו יודעים ככה בנגיעות כמה דברים לפני שמאירן בטח תסמן לי, נכון? הנה אנחנו... שמבחינת שכיחות אנחנו מדברים על בין 5-7% לפי המחקרים בעולם שיש לנו סקסטורשן בקרב מתבגרים. אנחנו מדברים על זה שבנות נסחטות יותר מבנים, אבל יש גם בנים. אנחנו מדברים על זה שהרבה פעמים הנערות שנסחטו סיפקו בעצמן את התוכן במהלך קשר רומנטי. לפעמים עם מישהו שאני ממש מכירה, ולפעמים מישהו שאני, יש לי איזשהו קשר רומנטי איתו דרך האינטרנט ואני לא מכירה אותו. אוקיי? ועוד דבר שאנחנו מכירים זה שהתופעה הזאת סובלת מתת דיווח. סיבה עיקרית, בושה ממבוגרים. בסדר? ועל זה בעצם אנחנו ככה נדבר, כי יש לנו כאן תופעה שהיא לא מדוברת כמעט בכלל, בטח במערכות חינוך. ממש כמעט ולא קיימת בבתים, כי מי רוצה לדבר על הילד שלו עם זה? בואו. והנה היא קיימת. אז מה עושים עם זה עכשיו? אז בעצם המחקר הנוכחי אנחנו ראיינו 12 יועצות בחטיבות ביניים ותיכוניים, ורצינו לבדוק, מכירות את התופעה, מה קרה כשנתקלתם בה, בררנו את אלו שכמובן טיפלו בתופעה, בין אם הן הגדירו אותה ככזו או שלא, גילינו שמאוד מאוד קשה להן להגדיר סקסטורשן כסקסטורשן, רובן לא ידעו להגדיר את זה, ואני רוצה לדבר על 3 ממצאים עיקריים. אז יש לי כאן כמה דוגמאות לציטוטים, למשל, שאלת אותי אם אני חושבת שזה סקסטורשן, אז כאילו עד שלא שאלת לא הייתי מובהקת לגבי זה, כי זה לא אונס חד משמעי כזה שהיא הלכה ברחוב ותקפו אותה. אוקיי? אז הנה משהו שחזר על עצמו שוב ושוב, זה לא על אותם מוזניים וזה לא אותו דבר, זה לא אונס, אז זה לא אותו דבר. זה בעצם היא שלחה להם את זה, בעצם מה הם עשו? הם ביקשו ממנה, כאילו זה בעיה שלה, היא שלחה. מזכירה לכם יועצות, יועצות חינוכיות, אוקיי? היא שלחה, בעיה שלה. אם דיברנו על למה לא מדווחים בגלל בושה, למה שידווחו? כן, אפילו עליה לחץ, אני יודעת בוודאות, אבל היא גם ככה, היא רצתה לשלוח. אוקיי, אז קודם כל הדבר הראשון שמאוד בלט
זה שהנושא הזה של סקסטורשן, יש שם המון האשמת קורבן, המון היא רצתה, זה בגללה. אם אנחנו ממשיכים הלאה ומדברים על איך הן מזהות את הקורבנות, אז שוב, יש שם איזושהי בעייתיות, לרוב הבעייתיות היא אצל הנערות עצמן או אצל המשפחה. אוקיי? בהבנה הבסיסית שלה, אם היא לא הייתה שולחת את זה, אז אין לה חברים. היא רצתה להיות אהודה. היא שידרה את זה כל הזמן, היא ממש חיפשה תשומת לב מינית. כשנערה לא מקבלת אהבה ומגע הורי, חוסר הביטחון, התחושה שאני לא אוהב, אהובה, יוצרת בור בנשמה שחייב להתמלא איכשהו. ההורים היו בקושי בבית, אין גבולות. אנחנו ראינו לאורך כל המחקרים לבריאות שבאמת יש שם איזשהו ניסיון להגיד, לשים את האצבע על משהו, זה לא קרה סתם. בסדר, לא יכול להיות שסתם מישהי זה קורה לה, סתם מישהי שלחה סקסטינג, סתם מישהו ניצל אותה, לא. צריך להיות הסבר. אז או שהייתה קוגניטיבית נמוכה, או שהיא חיפשה את זה, או שההורים שלה פשוט לא שם. זהו. אין לנו עוד אפשרויות. מה אנחנו רואים מבחינת המערכת, איך הם עבדו? אז פה אני רוצה רגע לדייק, ואולי ככה כדי לזרז, אני צריכה להזדרז? סבבה. אז מחקר המשך שעשינו נגע גם לחברה הערבית. ופה אני רוצה להתייחס לשני הדברים. ויש לנו עבודה מערכתית, אז שוב, החלטנו שאני קודם כל אתקשר למנהלת של בית הספר, למחנכת, לדבר עם הילדה, עם ההורים, לבדוק מה הם רוצים, מה הצרכים. ראינו איזשהו ניסיון להתכווננות, כאן ראינו את היועצות שמאוד אספו את עצמן, וככה ניסו לבדוק מה לעשות, וגילו שהרבה פעמים הן לבד. אוקיי? כי 105 מטפל בקטינים, אבל אם היא תלמידה מעל גיל 18, אז יש לי בעיה ונשארתי לטפל עם זה לבד. כשאני מדווחת לפקידת סעד, הרבה פעמים זה מגיע נגדנו. אני מגלה שאחר כך ההורים לא משתפים פעולה ויש לי בעיה. קשה לי מאוד לרתום את ההורים, ולכן אני מוותרת הרבה פעמים על החלקים האלו. בעצם נשארתי יועצת, שעד לפני רגע לא ממש הבנתי מה קרה, אני לא ממש מכירה את התופעה, והנה אני צריכה לתמוך בילדה, אבל אני זוכרת שאני יועצת חינוכית, ואני פה בשבילה, ולכן אני אעשה הכל לטובתה. אבל אין לי הרבה כלים. במובן הזה חשוב לי להגיד לגבי החברה הערבית, שאם בחברה היהודית ראינו שיש ממש הפרדה בין אונס לכל פגיעה אחרת באינטרנט, בחברה הערבית זה לא קיים. בחברה הערבית, ברגע שמישהי שלחה תמונה שאפילו מרומזת מינית, כשאנחנו מדברים על החברה השמרנית, היא כמובן יכולה להיפגע, ולכן אין את ההפרדה הזאת. אין לי הפרדה בין אונס לתמונה, על כולן צריך להגן. שוב, המשטרה מחוץ לתמונה, שוב, רווחה ממעטים להשתמש, שוב, נשארנו היועצת שצריכה לראות מה עושים עם זה, ולרוב גם אין שיתוף פעולה של ההורים, או לפחות את האבא שמים בצד, ומנסים לעבוד עם האמא. בסדר, אז איך שלא הסתכלנו על זה, יש לנו איזושהי דמות במערכת שאמורה לטפל בזה די לבד. ככה כמה נקודות למחשבה. קודם כל אנחנו רואים באמת שיועצות תפסו את הסחיטה המינית ברשת כפחות חמורה. כן? אוקיי. אתה רוצה חזר עלינו? לא חזר. זה מגעים ולא מקוונים, זה לא הצד שלי. תודה. אז באמת חשיפה לתופעה, הבנה של איזה תופעות יש לנו, אנחנו מדברים הרבה פעמים באמת על תופעות במרחב הפיזי שמאוד ברור לנו ואנחנו יודעים לתת לזה שם, לרוב נמצא תופעות מקבילות גם באינטרנט וכדאי להכיר אותן. הרבה האשמת קורבן, יש לנו עוד הרבה דרך ארוכה שאנחנו צריכים לעשות כדי באמת להצליח לעבוד עם הקורבנות שלנו נכון ועם המערכת כולה. ואחד הדברים היותר חשובים זה שגם אם לא ידענו איך קוראים לתופעה, וגם אם הגענו מאיזושהי חברה או תרבות מסוימת, עדיין יש לנו קורבנות ועידוד ופנייה לעזרה כדי להקל עליהם ולעזור להם. כנראה שזה מה שיעזור גם להם וגם לחברה שלנו להמשיך הלאה. ואני רק אספר לכם שיש למי לפנות, אבל זה כבר פחות רלוונטי לנו. תודה.